עמית פרנקל, אני רופא טיפול נמרץ במרכז הרפואי סורוקה, ותפקיד החירום שלי הוא מנהל האירוע רב נפגעים בסורוקה, מנהל הארן. ואני בעצם לא מתעורר מהזקות, אני מתעורר מהדים של מה שאני מזהה כתושב הדרום, הדים של עירותים. מהר מאוד הטלפון הראשון שאני מקבל זה מהבן שלי, שהוא חייל ונמצא באותה עת באזור העוטף. והוא אומר לי, אבא אל תדאג, אנחנו במרחב מוגן, יש כאן אזעקות, אני אדבר איתך אחר כך. אני יוצא החוץ על המרפסת, מסתכל, שומע עוד ועוד ועוד עירותים. ואומר לאשתי שאני יוצא לבית החולים. אנחנו מתחילים לקבל הודעות ולהבין שמדובר באירוע חריג. ואז למעשה מתקבלת החלטה של הנהלת בית החולים ומטה החירום של בית החולים, החלטה שאני קורא לה Game Changer מספר אחת באותו יום, הייתה להכריז על אירוע רב נפגעים באותה ישיבה דרמטית בבוקר. עדיין לא הייתה כמות משמעותית של פצועים בבית החולים, ובמקביל לא קיבלנו שום הודעה שחייבה אותנו להכריז על ארן. אבל תחושת הבטן הביא אותנו להכריז על ארן. צריך להבין מה המשמעות של הכרזה על אירוע רב נפגעים בסורוקה. אנחנו מדברים על קמפוס אדיר של מעל 1,100 מיטות, מעל 5,000 עובדים. זו עיר קטנה. כשאתה מכריז ארן, הגלים שמיוצרים בתוך משפחת סורוקה, עם כל המסירות שיש למשפחה הזו, ושוב, עם אותו DNA של דרום ושל בית חולים יחיד שמשרת אוכלוסייה של מעל מיליון תושבים לבד, האפקט הוא אדיר. כשבמקביל, השעה שהיא שעת תפר בין משמרת הלילה למשמרת הבוקר, מאפשרת לנו להשאיר פה גם אנשים שעבדו במהלך הלילה. זאת אומרת, אנחנו תוך פרק זמן קצר מאוד מקבלים פה כמות ידיים פשוט אדירה שמסוגלת לקלוט את האירוע. אנחנו מכירים זרימה של פצועים תוך תאום ממד"א, מד"א מודיעים, מגיעים איקס פצועים, הפצועים במצב כזה וכזה, הם יגיעו בעוד איקס דקות, וכאן הסיטואציה הייתה לגמרי שונה. אנחנו למעשה מקבלים בכל שעה עשרות פצועים אל תוך בית החולים, כשהשיא הוא סביב השעה אחת בצהריים, אנחנו בעצם נשטפים בסדר גודל של 80 פצועים. וצריך פה רגע לעשות פאוזה ולנסות לדמיין שכשאני אומר שבשעה עוברים את שערי בית החולים מעל 80 פצועים, המשמעות היא שבכל דקה נכנס יותר מפצוע אחד לבית החולים. זאת כמות פשוט אדירה. הפצועים לא רק שמגיעים בלי התראה ובלי סדר, אלא גם מגיעים לא ברכבים רשמיים של ארגוני הצלה, בלי טיפול ראשוני בשטח, חלקם עם טיפול ראשוני מאולתר, כן, חגורות מכנסיים בתור חסמי עורקים וכל הדברים הכי נוראים שיכולנו רק לדמיין. והאירוע לא רק שהולך וגדל, אלא שאנחנו למעשה לא יודעים בעצמנו לאן האירוע הזה הולך. אחד המשאבים החשובים ביותר לבית החולים בארן הוא חדר הטראומה. צריך להבין שזמן השהייה בחדר טראומה לכל פצוע הוא זמן קצר מאוד. זאת אומרת, מבוצעות שם פעילויות מצילות חיים, ומשם הפצועים האלה יוצאים הלאה לחדר ניתוח, להדמיה, לטיפול נמרץ. וברגע שהבנו שלמעשה חדר הטראומה שלנו עומד להיות גדוש, התקבלה החלטה מיידית שבעיניי היא Game Changer מספר 2 בתוך כל המהומה הגדולה שהייתה כאן. הכפלת מיטות הטראומה אומרת קודם כל להכניס עוד 6 מיטות, אבל זה לא העניין. הרי שעל כל מיטה כזו צריך להיות צוות רפואי נרחב, ובנוסף צריך להיות מכשור. בזמן מאוד מאוד קצר המיטות האלה מוכפלות, ציוד מרמת הטיפול הבסיסי בפצוע ועד רמת המנשם מיד מוכנס ליד כל כזו מיטה. הגענו בנקודות מסוימות סביב שעות הצהריים למצב שבו כמעט כל המיטות באותו חדר טראומה לפרקי זמן קצובים היו מלאות. כשמדובר על שטף כזה של פצועים שחלק לא מבוטל מהם פצועים קשים,
הצורך בחדר ניתוח הוא פעמים רבות צורך מיידי. סורוקה בקו העימות, תחת הזקות בזמן האירוע הזה, ויש סדרה שלמה של חדרי ניתוח שבעצם לא פתחנו באותו יום, מכיוון שהם לא ממוגנים. מתקבלת החלטה מיידית לקחת את חדרי הניתוח הגניקולוגיים, ולהפוך גם אותם לחדרי ניתוח מצילי חיים. ואכן, תוך פרק זמן קצר, אנחנו מוצאים את עצמנו בסיטואציה שבה גם חדרי הניתוח הגניקולוגיים שלנו נמצאים בעבודה מאומצת להצלת חיי אזרחים וחיילים. שני אירועים שמלווים אותי ואני מניח שילוו אותי שנים רבות קדימה מאותו חדר טראומה. האחד זו העובדה שניסיתי משעות הבוקר להתקשר לבן החייל שלי ולשמוע שהוא בסדר. לא הצלחתי בעצם ליצור איתו קשר, כי הוא היה באזור ממוגן בלי קליטה. ואני זוכר היטב את הסיטואציה שבה אני עומד בכניסה לחדר הטראומה. הטלפון שלי מצלצל ואני שומע את הבן שלי פעם שנייה באותו בוקר בעצם. אומר לי, אבא, אני בסדר, אל תדאג. ואני זוכר איך אני פשוט משתנק עם הטלפון ביד וממשיך הלאה. האירוע השני שילווה אותי הוא אירוע שהתרחש בשעות הבוקר. רופא שלנו, דוקטור איתן נאמן, רופא מומחה בטיפול נמרץ ילדים, הוא ניגש אליי, שם על היד ואומר לי, עמית, אני חייב לזוז, קיבלתי צו 8, התקשרו אליי ואני נוסע. ואני תופס אותו ואומר לו, איתן, אל תיסע מפה, אתה רופא טיפול נמרץ ילדים, זה משאב מאוד יקר, אין לי עוד אחד כמוך כרגע, תישאר פה. והוא אומר לי, זה בסדר גמור, כבר דיברתי עם מנהל טיפול נמרץ ילדים, הוא יבוא לפה להחליף אותי, אני נוסע לצו 8. ונפרדנו, ולמעשה זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי את דוקטור איתן נאמן, זיכרונו לברכה. יממה אחר כך קיבלנו את ההודעה שהוא נפל בקרבות כאן בדרום. כרופא צבאי. סיפור שנגע בי באופן אישי התרחש ביממה שלמחרת. אני נמצא ביחידה לטיפול נמרץ אצלנו ולמעשה נמצא שם פצוע. פצוע שעדיין אין לו זיהוי. ואל תוך הלילה מגיעה משפחה והם אומרים לי שהם שמעו שהבן שלהם כנראה אצלנו בטיפול נמרץ והם רוצים להיכנס ולזהות אותו והם נכנסים, רואים אותו ומיד אומרים כן, זהו והם מחבקים אותו והוא מונשם ומורדם הוא כמובן לא יכול לתקשר איתם, הם מחבקים אותו, הם יושבים לידו ובאיזשהו שלב מגיעה בעצם אחותו ברגע שהיא נכנסת ורואה אותו, היא מיד אומרת להורים ולצוות הרפואי זה לא הוא, זה לא אח שלי. ואנחנו עומדים המומים, כי ההורים לידו כבר כמעט 48 שעות, כמעט באותו פרק זמן, מגיעה עוד משפחה. אנחנו מהר מאוד מבינים שהמשפחה הראשונה טעתה בזיהוי. השיחה הייתה שיחה מאוד קשה, כי האלטרנטיבה הייתה ברורה לכולנו. יממה אחר כך, כשדיברתי איתם בטלפון, הם כבר היו אחרי הליך זיהוי של גופת בנם, וזה ללא ספק סיפור מטלטל שטלטל לא רק אותי, אלא את כל צוות טיפול נמרץ ובכלל. פעם הראשונה שפשטתי את המדים, הוצפתי במידע הנוראי והבנתי בעצם מה המימדים האמיתיים של האירוע וכמה זה עוטף את כל המדינה ועל מה בעצם מדובר. אבל הסיפור הוא לא עליי, הסיפור הוא על בית חולים עם כמות עצומה של עובדים שכולם היו רתומים וכולם היו כאן ועשו את ההבדל הגדול בין יכולת טכנית לבין יכולת אנושית.